טוב חבר'ה, אנחנו משחקים היום נגד קצרין. נשארו לנו עוד 2 משחקים, כשעוד שבועיים יש לנו חופש עד סוף הסיבוב. יש לנו שבוע הבא את המשחק הכי קשה שלנו נגד דישון. אתה יודע שאף אחד לא נמצא פה שבוע הבא. למה? אולי תעביר לי עוד שבועיים ככה, ששבוע. שלב צריך לבקש דחייה דחוף. אין באמת שאלה. למה? אני גם לא אהיה. אני, דורון, הכי טובים, אבל אל תתלהב מהם. הם מספיק טובים. בכל מקרה יש לנו משחק שבוע הבא בעיקרון, אלא אם כן אני אעביר אותו, אז יש לנו שבוע חופש ונגמר הסיבוב, שכרגע לפחות אנחנו ראשונים עם 4 הפרש. יש להם משחק חסר לכולם. בסדר, בגלל זה, אבל אנחנו עדיין עם 4 הפרש, גם אם ינצחו אותם אף אחד לא יגיע, זה לא משנה. קיצור, מה שאני בא להגיד שאנחנו תלויים רק בעצמנו, כן? אנחנו במצב הכי טוב שאנחנו יכולים להיות, אנחנו לא תלויים באף אחד. כל עוד אנחנו נמשיך לנצח, אנחנו נגיע למעלה. עכשיו, אני אומר לכם מראש, החבר'ה האלה, קצרין, כל הקבוצות ששיחקו איתם, היה איתם בעיות משמעת קשות עם החבר'ה של קצרין. אני אומר לכם מראש, כל החמומי מוח פה, מתן, דרור, וכל שאר מי שרוצה. אני כבר, בוא נעשה ככה, הכי פשוט, בסדר? הכי פשוט. מי שמדבר עם שחקנים מהקבוצה השנייה, צעקות עניינים, יוצא לבד החוצה שאני לא אצליח להציע אותו, בסדר? בסדר, הכי פשוט. לא להיכנס לזה, בסדר? כמו שאתם רואים, הסגל שלהם מאוד קצר, הם פה עם 2 מחליפים. תרוצו, מתן, תתישו אותם, תרוצו, מסירות, דניאל, תתישו אותם, יש להם 2 מחליפים. בחצי שנייה לא אלה פה, תרוצו, פזי, תריצו אותם מצד לצד, תריצו אותם, דורון, להריץ אותם מצד לצד. עכשיו לנסות לגמור את המשחק מוקדם, בסדר? גול מוקדם, דניאל, גול מוקדם, דור, לנסות לתת גול מוקדם, בסדר? יש להם את השחקן הגדול באמצע שהוא עם הפנים אלינו, שהוא לובש גופייה לבנה מתחת לחולצה הצהובה. יש לו בעיטה מאוד מאוד טובה מרחוק, לא לתת לו. בונצ'ו, עזרא, נוי, לא לתת לו לבעוט מרחוק, בסדר? ניצלתם? כן, אני יודע. ניצלתם את העובדה שלא הייתי לפני שבוע, אבל אם זה לא ברור. חבר'ה, תקשיבו שנייה, תראו לו, סתום את הפה שנייה. שזה יהיה ברור, כאילו, פנדל זה לא בדיחה, כאילו, שמי שהולך בועט בשביל החבר'ה. פנדלים בקבוצה אז תבועט בלייך, ואם בלייך לא נמצא אז דניאל בועט, וזהו. לא כל מי שרוצה הולך בועט בשביל הרזומה שלו, בשביל הגולים, בסדר? גם שאני לא נמצא. מי שאין דבר כזה, להחצי פנדל בכף רגל, כאילו, זה בדיחה, זה 8 מטר, כאילו, כן? לא מעניין אותי כמה השוער יכול להיות טוב. אני שם איתך כסף, שאם אתה בועט 10 בעיטות לדרור, אתה מחטיא 6. כמה כסף אתה שם? אני אומר שאתה לא מפקיע יותר מ5. זה המשחק חבר'ה, לא אמרת? זה המשחק, הדבר האחרון שרציתי להגיד זה משחק חבר'ה זה חבר'ה. מבחינתי כאילו מי שרוצה, אני בעד בסוף המשחק להישאר לשחק. עכשיו אנחנו קצרין, לא פנדלים. דרור, לשמור על ההגנה, בסדר? לשחק חזק. אנחנו נתחיל עם עזרא באמצע. אני יכול להגיד משהו, אני מכיר 2 שחקנים אישית. ברקוביץ' הזה שאמרת עם החולצה לבנה מתחת, בועט מרחוק, זה אתה צודק, יש לו בעיטה חזקה, שיחק איתי. והשני בודס, תכף אני אגיד לכם איזה חולצה, הוא כבד, הוא משחק בהגנה או מגן. או מגן או בלם. הוא כבד מאוד, פתח עליו מהירות, הכל סבבה, הוא תופס עם הידיים. טוב, אנחנו מתחילים עם עזרא, גונר בצד ימין ונוי בצד שמאל. מתן, דור ודניאל. בסדר? שדור מקדימה כמובן. סבבה? אל תדאגו, כולם ישחקו כרגיל. לא נראה לי שהיה בעיות משחק בעיה של דקות משחק במשחקים האחרונים. במשחק הקודם בטח שלא.